מה קורה חברים? אנחנו בסרטון חדש של אני ובן דודי. מה המושג? אנחנו היום הולכים לשחק בלבנות או להרוס. 99 בריק. כן, משחק באמת אחלה, ממליצים להוריד. אני הראיתי לו את המשחק. כן. לפני כמה ימים הוא לא אפילו ידע שזה קיים. אחלה משחק באמת, אם היה משעמם לכם או שבא לכם זה נמצא מחוץ לחוק. קצת לענות, אז צחקו. היום אני משחק, אני איתי. אל תגיד להם את השם האמיתי שלך. סתם. שחקים איתכם, אחלה. לא משנה. היום אנחנו הולכים לשחק בזה, כמו שאמרתי כבר. אחלה משחק, כנראה אתם צופים בזה או מישהו צופה בזה, אז כן, אחלה סרטון וכל זה. שימו לייק, שימו סאב ותפעילו את הפעמון. אוי לא, אל תהיו גרועים כמוני. היום אני משחק במשחק הזה שאושר הראה לי כאן. כן. אין לך על מה לדבר, נכון? כן. טוב, אז עכשיו, אוי לא, וואו! ראיתם את זה? אני בשוק. איך זה יסתדר? טוב, היום במשחק זה מה שאנחנו הולכים לעשות, אז אם אתם רוצים את זה בסרטון כבר עכשיו. אתה מעודד אותם לצאת? כדאי לכם לעשות. אני אחרי זה הולך להסתכל על הסרטון. ואושר העתידי, תגיד לי, הוא עדיין מעודד אותנו לצאת? אני מחכה לתשובה שלך. אני בטוח שהוא ענה כבר. נכון? אני מה זה צודק, נכון אני? כן. אז אם מישהו מהמשפחה שלנו רואה את זה, אז כן, שימו לייק כזה. מה הרגע אמרתי? אחלה משחק, כל זה. אוי לא. כן. עם ברקים האלה אתה יכול כאילו לבטל את הקיום של האלה שאתה עומד עליהם. אני בטוח שלא הבנת מה זה אומר אפילו. ונכשלת. כן חברים, אז עכשיו נפסלתי. זה רק דוגמה. 409. 409 מטר. ועכשיו תורי. זה הדוגמה לסרטון. בטח לא ציפית שיהיה פרסומת, נכון? סתם. יכול ללחוש. כן, יאללה, עכשיו תורו של אושר. תורי. בינתיים אני אדבר. אתה כל הזמן דיברת. משעמם לכם? תצפו בסרטונים שלי, איתי ואושר. אני ובן דודי חוזרים לקיץ. אל תגיד את השם שלי, וזה גם סוף הקיץ. החופש הגדול מסתיים. כן, אז תגיבו בתגובות איך הייתה השנה, ואם לאיזה כיתה אתם עולים, ואם אתם עולים בכלל את הכיתה, ומה אתם מתכוונים, מה עשיתם בדיוק בחופש, ומה אתם מתכוונים לעשות בהמשך הדרך שלכם. כלום. אושר, וואי, אתה מעודד. בינתיים אנחנו כאן עושים את הסרטונים. אשמח מאוד אם בבקשה אני מבקש שיוטיוברים אחרים שאני רואה אותם מבקשים, אני פשוט עושה את זה, אז החלטה שלכם, אבל זה שנייה אחת מהחיים שלכם ולנו זה ממש עוזר. אז בבקשה שימו לייק וסאב, כי התוכן הזה זה אחלה תוכן שבדרך כלל אין אותו. אולי אם אתם רואים אנשים, נגיד, שבודקים משחקים כמו דוד טובוף וכל מיני כאלה. עכשיו אושר משחק, אבל אני פרו. אני רואה אותו ובעצם אומר לכם את כל המילים. נכון מאוד. אז מה אתם חושבים שנעשה על הסרטון הבא? מה? איזה משחקים? משחקים חדשים? משחקים שעוד לא ראיתם? האם תרצו סרטון על קלאש רויאל? אני לא טוב בקלאש רויאל. כן, אני יכול לשחק. אוי לא.
אתה בטח לא יודע שזה קיים, נכון? אוקיי. דווקא אתם... אין לי כוח לעשות סרטונים של טילטן שחור, זה קשה. כן. אבל אני עוד מעט ימשיך. אושר שלנו, בן דודי היקר, אושר, לפני כשנה, או חצי שנה, משהו כזה, שנה. אוי אוי אוי. שנה, נכון? לא, לא. עשה סרטונים על טילטן טילטן שחור, בגלל זה קוראים לערוץ סיפורי מנגה, אבל בערוץ אנחנו גם... מה השיא שלך? 400 ומשהו. עקפתי אותך, 622. 26. 26. כן, תסתכל. הסתכלתי מצוין. עכשיו תורי עוד פעם. אז עכשיו מה שרציתי לדבר. על מה? עכשיו, הזירה שלך, אדוני. כן, אבל מה? מה שאתה רוצה. לדבר על הקיץ, על החופש. אוקיי. על דברים שאתה רוצה לומר. מרגיש שאני חייב לומר את זה. היה חופש מזעזע. אני לא יודע מה איתכם, אבל אני הרגשתי את החופש כאילו רק אתמול התחלתי ללמוד. אוקיי? זה כאילו אפילו לא היה חופש. אני לא מבין איך זה הופך כל כך מהר. כאילו, זה רק אני, או שכל עוד שאתם נהיים גדולים יותר, ככה החופשים נהיים קצרים יותר. זה נוראי. יש מצב שאני יכול להסכים איתך. אני מתחיל לקנות בילדים קטנים כי אין להם את ה... אתה יודע, את התחושה הזאת שזמן עובר מאוד מאוד מהר. כאילו... נכון. עכשיו אני משחק, סתם שתדעו, כאילו אם אתם לא בטוחים. כן, זה מה שאמרת. אם אתם לא בטוחים מי משחק, אז... קח את העיגול. או, אתה יכול לעשות שזה יהיה... כזה, אופה. מעולה, עכשיו זה לא ייפול. אלא אם כן אתה תפשל. זה כן ייפול. זה ייפול? לא. לא נראה לי. היה סיכוי קטן, אבל לא נראה לי. כן? לא רע. עכשיו זה כן. כל הכבוד. כן. זה הייתי, אני פחות טוב במשחק. אני הרבה יותר טוב במשחק. אם אתם רוצים... עוד סרטונים על התוכן הזה, או התוכן הקודם של הערוץ שזה היה... אחרי שאני מסיים עם טילטן שחור אני הולך לוואן פאנצ'מן, אולי אחרי זה קצת לוואן פיס, למרות ש1000 צ'פטרים זה לא בדיוק הסגנון המהיר ביותר שחיפשתי, אבל כן, אני עומד ללכת למשהו, למנגה אחרת אם אני לא מוצא את טילטן שחור מספיק. כי בוא נודה בזה, זה כאילו קצת קשה לעשות. בשביל הידע, סתם שתדעו עכשיו אני משחק, אז אם אתם לא יודעים מי משחק. אני עדיף שאתה רוצה להראות את הנוכחות שלך, נכון איתי? מה אתם חושבים עד עכשיו על המשחק? אם אתם רוצים עוד סרטונים על המשחק. עוד אחד כזה. זה קצת חוסר מזון. אתם רוצים עוד סרטונים על המשחק הזה? או על המשחק הקודם? איזה משחק קודם? ששחקנו בו. שאני לא כל כך הייתי טוב בו, אז אם אתם רוצים לראות את המשחק הקודם, עכשיו הוא יותר טוב במשחק. אנחנו די... אני לא יודע למה הוא חפר על זה, ועכשיו יש לו השיא שלו יותר גבוה מהשיא שלי. כן. אבל השיא שלי לא כזה גבוה, ראיתי אנשים בטיקטוק עם 1000. אנחנו די השתפרנו וכל זה. אני יותר. אז אתה יותר. אני יותר. אני לא מאמין שהצלחת. באמת אוקיי, לא שלי. טעות שלי. נכשלת. וואו, תשמעו, זה יצא שם פה. יפה, הייתי קרוב.
853. אני מקווה שהיה סרטון טוב. זה היה הסרטון שלנו להיום. שימו לייק, סאב. פעמון ותענו. ביי. ביי.